אחת, שתיים, שלוש, יופי! דחוף! אחת! לא, לא מהר, לאט, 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 חכה.
אחד, שתיים, שלוש. לאט לא מהר. יופי. אחד, שתיים, שלוש. לא מהר, יד חיצונית. לא מהר, יד חיצונית. יופי, הסתכל קדימה. קדימה. אחד, שתיים, שלוש. יופי, עוד פעם, אקסר, אקסר. לא מהר. אחד, שתיים, שלוש. יופי, אוקיי, הליכה. יפה, זהו. לא מהר. אחד קדימה, למעלה. אחד, שתיים. דור טייגל. יופי, תסתכל קדימה. Ua. קצב לאט, לאט, יופי, יופי, אוקיי, תן לו תמיכה לצבא, אוקיי, לאט, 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 טוב, יופי, ביי. עכשיו, יופי, יופי, אוקיי, מעולה. עכשיו, יופי, יופי, אוקיי, מעולה. יופי, יופי, אפילו... זהו, לאט, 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 אוקיי. אחד. יופי, אוקיי. לא לשנות שום דבר בקטע. יד, אחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, תופה, נגד. כך לשם, אחד, אחד, כך לשם, אחד, אחד, יום, אוקיי. Thank you.
אבל ראי.
Thank you.
מה עכשיו קומבינציה? Thank you.
סרט מאחורה. כן. קדימה, גילי. כן.
לא, לא, לא לאכול את הבגלה. מי זה לבגלה? עומר, אני חושבת שראיתי את בנצי. חושבת שראיתי את השם. אחד מהלבנים שם. אני חושבת שאחד מהחומים. בנצי הוא לא חום. בנצי הוא לבן שם. אסור לשבת, כתוב בפתק. אוי, הוא במקום החמישי, דרור גילי, אדון חואן. הזוכים בגמר הגביע למקצה המטר הם. במקום השלישי, דרור גילי.